אני אמרתי שאנחנו ניתן מכות קשות מאוד לחמאס וגם לארגוני הטרור האחרים ואנחנו עושים זאת. ביממה האחרונה תקפנו מטרות בתת קרקע. החמאס חשב שהוא יוכל להסתתר שם, הוא לא יכול להסתתר שם. הבכירים שלו חושבים שהם יכולים להימלט מנחת זרוענו, הם לא יכולים להימלט. אנחנו מגיעים אליהם בכל מקום ולכל האנשים הללו ואנחנו נמשיך לעשות זאת. הם תקפו אותנו ביום חגנו, הם תקפו את בירתנו הם שיגרו טילים לערינו, הם משלמים וישלמו על כך מחיר כבד. זה עוד לא נגמר. אנחנו נעשה הכל כדי להשיב את הביטחון לערינו ולאזרחינו. ואני רוצה לומר גם מילת הערכה לידידי הנשיא ביידן וידידים אחרים, נשיא צרפת וראש ממשלת בריטניה וקנצלר אוסטיה וראש ממשלת גרמניה ואחרים, שעמדו על זכותנו הטבעית והמובנת מאליה להגן על עצמנו לנהוג בהנהגה, בהגנה עצמית מול הטרוריסטים הללו שגם תוקפים אזרחים וגם מתחבאים מאחורי אזרחים. זה לא יעזור להם, אנחנו נמשיך לפעול.